ביום שישי האחרון, 4 שעות לפני תחילת ההפגנה בכפר הפלסטיני קדום, נעצרו 4 ילדים בגילאי 5-9 על ידי הצבא, באשמה כי זרקו צמיגים בוערים לעבר החיילים. אני נתפרש על יג'ל, כעדים נתפרש, כעד נרווח להם ג'יין לג'ש מן ורענה. תלעון לג'נוד, תלעון למנגד, וג'ון למנהן, وزقطونا هانا وضرب علينا كل بلد صوت بعدها ربطونا في ايداي في الكلفشات بعدها حلوه ربطونا في القلعيارة ضربوك؟ اه هنا على اجري معك انت بعدها؟ في الثن الغاية I myself, Kari Ahmed Abdussalam, who was one of the children who was captured, he began to cry, he can't speak, he began to shake. While I was catching him, he told me that they tie my hands, they hit me on my leg. I think Ahmed and his friends, Ahmed, Hussam, Tariq, Malik, needs a lot of psychological treatment, needs a lot of psychological support. בתגובה שניתנה לעיתונות הזרה, הודו בדובר צה"ל כי אכן הילדים עוכבו ביום שישי על ידי החיילים. אנחנו טועים האם קבוצה של חיילים חמושים לא יכולה לפזר קבוצה של ילדים קטנים מבלי לעצור, לעזוק ולזרוק לעברם רימוני הלם? בדרך חוריה? לא. בדרך חוריה? לא, לא. תעלו עיננו ברדו. ארג'ע, תעלו עיננו. תעלו עיננו, ארג'עו.